על הלב. אני רוצה להבין למה איננו פוגע בי, למה אני צריך שהוא יתנצל? קודם כל, אתה ניסחת לא נכון. למה אני רוצה שהוא יתנצל? למה אם מישהו פוגע בך, למה אתה צריך שהוא יתנצל? זה מה ששאלת, למה אתה רוצה שהוא יתנצל? כן, אני רוצה יותר להיכנס בשביל אותנו, בכלל מה זה שהוא, מה אתה רוצה מנה שהוא פוגע בי? מה קורה לי שהוא פוגע בי? רגע, מי אמר לך שאם מישהו פוגע בך, אתה צריך להתנצל, הוא צריך להתנצל? דיברתי איתך. שלא, מישהו פגע בי, ואני אמרתי שהוא צריך להתנצל. כן, אבל לא דיברתי עליך, דיברתי עליי. נכון, אז רציתי לקחת את זה אליי. לא. נשמע יותר נחמד. תראה, בסדר, בסדר, בסדר. תראה, אם אתה לא יודע למה הוא צריך להתנצל, אז הוא לא צריך להתנצל. טוב, בסדר, אוקיי. לא, בסדר, לא. אתה אל תעשה השלכה עליך, תראה, אני שם... לא, פשוט לקחתי את הכדור אליי. בסדר, השאלה איזה כדור לקחת אליך. תסתכל, אני רוצה לך משהו. רבי נחמן אמר בקבוצה משהו מעניין, אני אמרתי בקבוצה משהו בשם רבי נחמן, אמר משהו מעניין, הוא אמר מהנגלות שלי, אין לכם ללמוד. רבי נחמן אמר כזה דבר, אל תלמדו מהנגלות שלי, אל תלמדו במה שאתם רואים שאני עושה באופן גלוי. למה? הוא אמר להם, כי על פי רוב נדמה לכם שאני בעצבות, זאת אומרת, בדרך כלל אני נראה לכם שאני עצוב, מדוכא, בחרדות, לחצים, תכחנות, אבל מהנגלות שלי, אל תלמדו. תלמדו רק ממה שאני אומר לכם, לא מהנגלות שלי. עכשיו, מה הוא הסביר? הוא הסביר כזה דבר, הוא אמר, תראו, בנגלות שלי, אני נראה כועס עצוב. שם כתוב את המילה עצוב. עצוב פירושו כועס חרדה, זאת אחד. אם אתה עצוב, אז אתה כל החיסרון, זה לא שונה. אמר להם, אתם צריכים להיות בשמחה, ואל תלמדו מזה שאני נראה לכם עצוב. למה? מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, כי באמת אני בשמחה. אתם חושבים שאני עצוב. עכשיו, מה הוא אמר להם? הוא אמר להם כזה דבר, הוא אמר להם, תראו, אל תלמדו מהנגלות שלי, אבל אם מישהו שוקל בראש שלו, אז זאת אומרת, למה שאני לא עובד ממנו? אם אני רואה שהוא, מישהו פגע בו, הוא מבקש להתנצל, אז גם אני, אם מישהו פוגע בי, אני מבקש לו להתנצל, דוגמה, לדרוש ממנו להתנצל, ינקום בו, לא יודע מה, אוקיי? ודרך אגב, הנושא של נקמנות, דיברנו עליו ביום שישי, אחרי סשן של איזה שעתיים, הרבה פעמים דיברתי על זה, אבל אחרי סשן של איזה שעתיים, אז בסוף נכנס ההיבט של הנקמנות. Okay. עכשיו, כאילו מה שבאתי לומר, שצריך לשמוע את כל הסשן כדי לראות את זה. עכשיו, מה שרבי נחמן אמר להם, אמר להם, אין בעיה, אתה רוצה ללמוד מהנגלות שלי? אבל, סבבה, אבל אתה צריך להיות בהכל כמוני. אם תחליט שאתה רוצה ללמוד ממני, להתנהג כמוני, תעשה את זה, אבל על הכל. אתה רואה איך אני נותן הרצאות? תן הרצאות. אתה רואה שאני כותב ספרים? תכתוב ספרים. שתהיה בהכל כמוני, תרשה לעצמך גם לנקום כמוני, גם לכעוס כמוני. אוקיי, כי אתה לא יכול לקחת רק חצי ולהגיד אני כמוהו. אם כמוהו, אז תהיה כמוהו בהכל. אז אתה מבין את הכוונה? זה כמו נגיד שמישהו לוקח מינוף כספי מאוד גדול, לוקח מינוף כספי מאוד גדול, ואתה אומר, גם אני רוצה לקחת הלוואה, אבל אתה לא יודע שהוא יש לו ביטחונות, ויש לו מצנח זהב, יש לו ערבויות, ואמא שלו זה בכלל המנהלת בנק שמנו לוקח, אתה לא יודע את זה. אתה אומר, תראה איך הוא מאמר על הכסף, גם אתה רוצה, אבל הוא, אתה לא יודע מה החישובים שלו, יכול להיות יותר מזה, יכול להיות שהוא בכלל משקיע בחברה כדי להפסיד כסף. גם זה יכול להיות, יכול להיות הכל. גם לשאול שאלה אני צריך להתקבור? גם לנסות להבין את זה, צריך להיות כמוך. לא הבנתי לך. רגע, לא יודע, רבי נחמן אמר להם, אל תנסו ללמוד ממה שאני עושה, תנסו ללמוד מהשכל של מה שאני אומר לכם. אוקיי? הבנתי, אז עכשיו... ואחר כך הוא אמר להם עוד דבר, הוא אמר להם, אתם יודעים למה אני בעצבות? כי אני צריך לפנות את הדרך, יש איזה מסלול שלם של... אני בתוך היער, ואני עכשיו צריך בכוחות עצמי לסלול שם הכביש. אז אני כל היום עוסק בלחתוב עצים, אז אני, כדי שיהיה לכם איפה לשוע, אז אני חוטב עצים, לכן זה נראה שאני בעציבות. מה זה אומר שאני, עד שאני לא כמוך, אני לא יכול לשאול אותך שאלה? מי אמר שאתה יכול לשאול אותי שאלה? לא, אני רק באתי לומר קודם כל ברמה הצהרתית. מה אתה, אל תלמדו ממני, אלא אם כן... לא אמרת אל תלמדו. שרבי נחמן אמר... לא אמרתי, אל תלמדו ממה שאתה רואה שאני עושה, אלא ממה שאני אומר לך. אתה יכול לשאול כל שאלה, לשאול שאלה זה פה. אבל להגיד, אם הוא עשה, אני כמו קוף עושה מה שהוא עשה, זה לא רלוונטי, אלא אם כן, אתה כמו קוף עושה הכל. הבנת? אוקיי. מה הבנת? אם אני רוצה לעשות מה שאתה עושה, אז אני צריך לעשות את כל מה שאתה עושה. נכון, הכל. בכל התחומים. זאת אומרת, אם אתה נגיד רואה
שאני לא מפחד מדברים מסוימים, גם אתה אסור לך לפחד מהם. אם אתה רואה שאני חי בצורה מסוימת, אז גם אתה תחיה ככה, בהכל. ואז אתה רושה לעצמך גם 1, 2, 3. אבל אתה כן יכול ללמוד מה שאני אומר. אוקיי? עכשיו בוא נחזור ל... עכשיו בוא נסביר למה זה ככה. אוקיי. עכשיו בוא תחזור להתחלה, מה שאמרת לי, על הקטע של האמונות. שאנשים שאלו אותך למה אתה בא, בוא נדבר על זה. אוקיי. בוא נבדוק מה האמת, אוקיי? או מה קורה פה. בוא ננסה להביא את התמונת מצב. אני בהרגשה שלי שאני בא אליך למפגשים, אז אין פרות קדושות. כל פעם שעולה איזו פרה קדושה, משהו שמבחין אותו, כל לא משנה איזה נושא, דורסים אותו. חייל סורי, מתים, כל מה שאתה... הכל זה בסדר. אין לי דעה בנושא לגבי העניין הזה, זה הכל בסדר. זאת אומרת, אני מבין את זה שאם אני מסתכל על הדבר בלי שכל, בלי השכל שלי, אז אין בשום דבר רע או טוב. זה מה שזה. ככה אני. בסדר, בסדר, מעניין. זה מה שאני מבין. בסדר גמור, בסדר גמור. עכשיו, אם... ואתה מלמד להסתכל בלי שכל. זאת אומרת, לא להיות עבד לשכל, לא ל... זה התחושה שלי. ולא להיות עבד לשכל, זאת אומרת שכל מה שיש במציאות זה הכל בסדר, אין משהו שהוא לא בסדר. אין, זה מה שיש, מה כאילו, הורגים את ה... קוברים את החייל הסורי הזה, מה לא בסדר בזה? את זה שהכבוד... אני לא אמרתי מה לא בסדר בזה, אני אמרתי שזה גם לא בסדר, זה גם בסדר, וזה גם טוב, וזה גם רע. אבל אם אתה מסתכל על זה בלי שכל, אין בזה כלום. לא, בלי שכל אתה לא יודע מה קרה שם בכלל. נכון, נכון. ומצד אלוהים... אומרת, הירד גשם. מצד האמת, זה קרה עכשיו, אין בזה טוב, אין בזה רע, זה מה שקרה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו, התחלתי להבין, ככה, זה הוביל אותי למצב שלא משנה מה אני מסתכל. אם אני מצליח להסתכל בצורה הזאת, בצורה הזאת של האין שכל כביכול, למרות שאני לא יודע איך לעשות את זה, אז זה מביא אותי למצב ש... נראה איך אתה תפגע בי, אין בזה שום רע או טוב. תעלים אותי, אין בזה שום רע או טוב. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. איך אמרת היום אחד שתינוק אכפת לו יורקים עליו, לא אומרים לו, אתה אמרת את זה. נכון, נכון, נכון. אז כי מה יש בזה? ואז פתאום, אתה שומע ממישהו, שהוא פגע בי במשהו, ואני אמרתי לו, אתה צריך להתנצל. נכון. שזה במקרה הטוב, במקרה רע גם התנצלות לו, אתה מתקבלת. אוקיי, אז קודם כל אני שואל, את השאלה הראשונה. זה מסתדר. לא, קודם כל, אוקיי, איך זה מסתדר, אבל אני מחלק את זה לשתיים, יש את האחד שהוא פגע בך. מה זה אומר שהוא פגע בך? מה זה? מה קרה כאן? אוקיי. מה זה פגע? תתאר, מה זה רגע? אתה מרגיש לא נעים? מה זה עוזר לך? הרבה יותר גרוע מלא נעים. סתם, תלוי בעוצמה של הפגע. מרגיש היום ונורא, אתה... תלוי, תלוי, אוקיי. ולמה זה שהוא מתנצל, מה המילת קסם הזאת? שהוא הבן אדם השני אומר... לא, זה כבר, אבל לדעתי, מה עיקר השאלה שלך? מה המשמעות של ההתנצלות? או למה מלכתחילה בכלל הוא צריך להתנצל? לא, זה שאלה ראשונה, למה בכלל אתה נפגע? אבל מה השאלה הכי קשה? זאת השאלה הכי קשה, אבל אתה חושב... מהצד של האין שכל אתה נפגע בכלל? אוקיי. מהצד של היש שכל... אם היית מבין למה אני נפגע, זה ברור גם למה אני רוצה שהוא יתנצל, הוא פגע לי בכבוד. לא, זה שאתה משהו פגע לך בכבוד. לא, בהנחה שהיית מבין למה נפגעתי, אז עכשיו למה הוא צריך להתנצל, זה ברור. לא ברור לי. אתה לא יודע למה אנשים בחיים האלה מתנצלים? לא. באמת שלא. אם עכשיו הבן שלך מקלל אותך, אחר כך אתה מבחינתך, בהנחה שאתה בן אדם שכלי, שחושב בצורה הגיונית, מבחינתך אין בעיה, הוא יכול לירוק עליך, לקלל אותך, ואחר כך להגיד לך, אבא, תן לי כסף, כאילו בלי כלום, בלי לבקש סליחה, בלי שום דבר. זה לא מה שאמרתי, אמרתי שאני לא, אני מבין את זה. אני שואל לך, אתה לא תגיד לו תתנצל. אתה לא תגיד לו תתנצל. אני לא חוצן. אתה לא תגיד לו תתנצל. אז אני שואל לך שאלה, מה קורה, מה זה התהליך הזה של ההתנצלות, באופן כללי, מאוד פשוט, מאוד פשוט. יש מישהו שהנמיך לך את האגו, ברגע שהוא מתנצל, הוא כאילו מנמיך את עצמו מתחתיך, ואז כאילו אתה כאילו מתאזן איתו. מה זה מישהו פוגע בך? הוא כאילו שם את עצמו מעליך, אומר, אני לא אכפת לי ממך, אני מעליך. כשהוא מתנצל, זה כאילו אומר, אני מכיר בכך שהייתי לא בסדר, ואז כאילו... מה קורה לי? הוא כאילו מאזן את ההפך. זאת אומרת, אתה רצית ממנו משהו,
אתה נגיד קבעת עם מישהו פגישה. אוקיי. בשעה 7 קבעת איתו. אוקיי. הוא הבריז, הגיע בשעה 7 ודקה. אוקיי. הוא פגע לך באגו. כי אם אתה היית, כי אם זה היה על הרכבת, הוא היה מגיע בעשרה לשבע. אני מקצין כדי להסביר איך זה עובד. כי אם זה היה רכבת, זה היה עשרה לשבע. ואם זה היה מספיק חשוב, הוא היה מגיע ב-5 בבוקר. זה הוא פגע לי באגו, או שבגלל שיש לי מחשבה שהיא מחויב שהוא יגיע בשעה? לא, לא מדברים עליך, לא מדברים, מדברים עליו. אתה מהצד שלך זה סיפור אחר, מדברים עליו מהצד שלו. מהצד שלו, הוא עשה פעולה שמראה שהוא לא רואה אותך כדבר מספיק חשוב. אנחנו לא מדברים עליך, מדברים עליו. הוא מהצד שלו, ההתייחסות שלו אליך, בסדר, זה שאלה אחרת. הוא מהצד שלו עשה פעולה שנתפסת שמבחינתו, שמראה שהוא מתייחס אליך כאל דבר לא מספיק חשוב. מהצד שלו. לא מדברים מהצד שלך, יכול להיות שלך זה מפריע, יכול להיות שלא מפריע לך, זה נושא אחר. יש את הדבר אחד שאתה צריך לתקן את מה שאתה אומר. הופ הופ, לא אכפת לי מה, תגיד שאני חושב שאתה צריך לתקן. בדיוק, זה בזה שאני רוצה שתגיד לך. תגיד שאני מה? זה מה שרציתי שתגיד. לא, אני אסביר לך, אם מישהו מתלונן עליי, אני ישר אומר לתלונה שלי סובייקטיבית. אוקיי. אני לא משנה מה אתה מדבר. כשאתה אומר מהצד שלו, הוא היה צריך לעשות א' בין ג' ד', אז אני חושב שמהצד שלו היה צריך לעשות א' בין ג' ד'. לא, לא. אתה תגיד, אני חושב. גם אתה. אתה תגיד לי מה אני צריך להגיד. אני אסביר לך את זה אחר כך. אבל אתה אומר לי להם לדבר בסגנון. לא, איתי, איתי, איתי תדבר. עם השכנים שלך, תגיד לו, אתה חייב לי כסף גם אם הוא לא חייב לך, לא אכפת לי. אני מדבר איתי, תדבר מדויק. אתה... תעשה מה שאתה רוצה בחיים משלך. שאתה אומר, שאתה אומר מהצד שלו. כן, אבל אנחנו אמרנו נושא בסך הכל. השאלה הייתה, מה משמעות ההתנצלות, נכון? זה לא למה נפגעת. השאלה זה מה משמעות ההתנצלות. בסדר, מה שאתה אומר מהצד שלו, זה כאילו שאתה יודע מה הוא חושב. אתה שם לב על מה אנחנו... לא, נכון, בעיניי מהצד שלו, אוקיי? אז זה עדיין מחשב השם. הכל בעיניי, אתה צודק בעיניי. יכול להיות שהוא, אוקיי. באותו יום סיממו אותו, והוא לא יודע איך קוראים לו, אוקיי? יכול להיות. וגם אז הוא אין לו פטור. אבל מה, ברור שזה מהצד של איך שאני חווה אותו, אוקיי? מהצד של מה שאני חווה אותו, אני חווה אותו שהוא יתייחס עליו בזלזול, כי הוא הגיע בשבע ודקה, אוקיי. במקום להגיע בעשרה לשבע. כל שכן אם הוא הגיע בשבע ועשרה, כל שכן אם הוא בכלל לא הגיע, אז מבחינתי הוא שידר לי שאני לא יכול מספיק חשוב בעיניו. עכשיו, ברגע שהוא מתנצל, הוא בעצם אומר, אני מכיר בכך שאתה חשוב, ושאני הייתי לא בסדר שזלזלתי בערך שלך, ואני מתנצל ומקבל על עצמי לשמור על הערך שלך, להתייחס אליך בכבוד, ואז אני חווה שהוא מתייחס עליי בכבוד, ואז זה מתאזן. זה מתאזן ככה ככה, ואם הוא גם יעשה פעולה נוספת, שהוא גם יקנה לך איזה מתנה, איזה משהו, אתה אומר, אוקיי, עכשיו זה יתאזן. כי אם זה רק יתנצל, אתה יודע, זה לא זה. אתה, אבל פגעת, נכון פגעת. מה זה הדבר הזה שמתאזן? התפיסה שאתה תופס את עצמך. זאת אומרת, אני רוצה לחשוב שאני שווה משהו. כן. אני רוצה לחשוב שיש לי ערך X. ברגע שהוא, ברגע שאדם פגע לי בכבוד לצורך העניין, זאת אומרת, הוא גרם לי לחשוב על עצמי שאני שווה פחות. ועכשיו, ולי זה מפריע. אז אני רוצה להרגיש יותר דרכו? אני רוצה להכריח אותו לעשות איזשהו פעולה מסוימת בשביל לתקן אותי? באמצעות? לא, אני לא מכריח אותו כלום. לא, אבל אני עכשיו אני מרגיש פגוע. אל תוסיף את המילה מכריח, מה קשור מכריח? לא מכריח, מבקש ממנו, או רוצה... כן, לא מבקש, או מתנה, או מתנה. אתה רואה לו, אתה רוצה להמשיך להיות איתי בקשר? אתה רואה לו, אתה רוצה להמשיך להיות איתי בקשר? תראה, להמשיך להיות בקשר עם בן אדם פירושו, שאני אמשיך להתייחס אליו ברצינות. עכשיו, אם אני ממשיך להתייחס אליו ברצינות ובכבוד, זאת אומרת שאני כל יום חווה פגיעה מזה שהוא פגע בי אתמול. עכשיו, אם הוא מתנצל ומתקן, הוא פגע, עכשיו הוא צריך לעשות את ההפך, לא יודע מה, לעשות פרגון, לא יודע מה, לעשות משהו הפוך, אז אני אומר, אוקיי, הוא הגיע אצלי, הוא עכשיו שווה. ברור, זה בשביל שאני אוכל להרגיש טוב עם מה שאני רוצה, להעריך את עצמי. אם הוא לא עושה את זה? אם הוא לא עושה את זה, זה אומר שקודם כל, כל פעם שאני זכר בו אני ארגיש יותר רע. אוקיי. ואז במילה, אני יכול להחליט את הקשר. אז הוא שולט בי. אה? אז הוא שולט בי. לא, ההתנהגות שלו והפרשנות שלי את ההתנהגות שלו שולטת בי. נכון. נכון. אז אתה אומר, עכשיו אם אני רוצה לתקן את עצמי, כאילו להרגיש טוב, יש לך אפשרויות, אפשרות אחת להגיד, לשנות את ההסתכלות שלך על הסיטואציה, אפשרות שנייה, לשנות את הסיטואציה. אפשרות אחת להגיד, אני אתייחס אליו אחרת, אני אתייחס לפירושים שלי עליו אחרת, אפשרות שאני אגיד לא, הוא ישנה את עצמו. אני יכול לשנות אותו? יכול לנסות.
שאתה רעב, אתה לא מנסה לשנות את המציאות. מה אתה עושה? אתה אומר, אני אשנה את התפיסה שלי את הרעב, או אתה אומר, אני אשנה את הרעב עצמו? יש אש בבית, אתה אומר, אני אסתכל על האש ואשנה את התפיסה שלי את האש, או אתה אומר, אני עכשיו אשפוך מים על האש? זה לא אותו דבר. לא אותו דבר? לא. למה לא אותו דבר? כי על האש אני אשפוך את המים. למה? שב, חכה, שישרוף אותך, כואב לך? אז לא, מה, אתה משנה אותו? אתה תגיד לו מה לעשות? תשנה את עצמך, תגיד, לא אכפת לי שכואב לי. מה, אתה חייב לפרש שסבל זה רע? אולי סבל זה טוב. אז תשנה את עצמך, למה אתה משנה אותו? מה ההבדל? אין הבדל? בכלל לא? בכלל לא, נמצא הבדל. כי זה יותר מחויב, זה יותר הישרדותי, זה פחות הישרדותי, אבל במהות זה לא משנה. או שאתה לוקח אחריות מלאה, ואז אתה לא מתאמץ יותר בכלום חוץ מלשנות את עצמך, או שאתה משנה את המציאות סביבך. קודם כל קיבלת תשובה לשאלה מה עושה התנצלות, מה המשמעות של התנצלות? הבנת משהו על התנצלות? התנצלות פירושות, אם מישהו, נגיד, הלכת איתו ברחוב, והוא הלך יותר גבוה ממך, אז אתה הרגשת יותר נמוך, רואה שהוא מתנצל, הוא כאילו משתחווה, אז כאילו אתה מרגיש שאתה מעליו. ואם הוא משתחווה ומביא קטורת, זה מנחה, אז אתה מרגיש עוד יותר מעליו. אז זה מתקזז. התנצלות זה דבר שמשנה את ההרגשה שלי. משנה את ההרגשה שלי בגלל הצורה שבה אני תופס את עצמי, בגלל איך שהוא התייחס אליי. ואם הוא לא מתנצל, אז אני לא... אם הוא לא מתנצל, זה גורם לי להרגיש רע, אז אני לא רוצה לתקשר עם הבן אדם. או לא חייב לרצות. או ירועדים, מעדיף להימנע מלתקשר איתו. נחזור לרבי נחמן מברסלב, לנגלות מה שאמרת. כן, עכשיו בוא תחזור לשאלה הראשונה. אוקיי, אז מאיפה אתה רוצה לחזור? אז מה אתה הבנת? שלמה אתה בא אליי לצורך העניין, או בעיניך? למרות שזה לא בדיוק מדויק על למה זה, אבל בוא נדבר על זה, אוקיי, אז מה הסיפור? כאילו, מבחינתי, יש פה איזה סוג של החידוש, מבחינתי, זה שאין דבר שאני יכול, אין, כל המחשבות וכל האמונות, מכל המינים, מכל הסוגים, נמצאים תחת המכפש הזה. בצד של האין שכל, אין שום מחשבה ושום דבר לא עובר שם. כי זה אין סקר. אתה רוצה להיות יותר חכם? אתה רוצה להבין מה אתה מוציא מהפה שלך? בסוף אתה גם תבין אותי יותר וגם תחייך כי תראה שלא הבנת וגם יהיה חלק שלא תבין בכלל ואז עוד פעם תצא ולא הבנת כלום. אתה רוצה להבין מה קורה פה בסיפור? תראה, אני לא באתי לעשות לך, אני באתי לבוא. לא, אני שואל, בסדר. תבין, אז את שאלת אותי מה הבנתי, נכון? למה, מה אני אומר לאנשים אחרים? אני אומר שאתה מסתכל על זה, בצד שלך. אתה טועה בהבנה שלך. אה? אתה טועה בהבנה שלך, בוא תסתכל. אחת התלונות הכי מרכזיות של אנשים, כאילו אומרים, אליעד אמר ככה וככה, איך הוא עושה הפוך? או למה נראה שהוא עושה הפוך? או הוא אמר ככה וככה, איך הוא הפוך? אוקיי? אבל תסתכל, יש בזה המון היבטים, המון היבטים. ומה שיצא את זה? תראה, אם מישהו נגיד אומר לך, שכסף זה הדבר הכי חשוב בחיים, הוא אומר לך, אני אלמד לך איך לעשות כסף. מה הדבר שאתה צריך לשאול אותו? כמה כסף יש לך? כי אם אין לך כסף, איך אתה יכול ללמד אותי לעשות כסף? אבל אם הוא אומר לך, כסף זה לא הכי חשוב בחיים, אבל אם אתה רוצה לעשות כסף, אני אלמד אותך איך לעשות כסף. במקרה כזה, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק, האם מה שהוא אומר לי עובד או לא עובד. למרות שגם אם הוא אומר לך, כסף הכי חשוב, ואני אלמד אותך איך לעשות כסף, ואין לו כסף, זה עדיין לא אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. יכול להיות שזה נכון, והוא לא מיישם איזה מסיבה כזו או אחרת. הבנת מה אתה עכשיו? אוקיי. עכשיו, בכל מקרה, אבל אף על פי כן, אם מישהו אומר לך, כסף זה הכי חשוב בחיים, ואני אלמד אותך איך לעשות כסף, ויש לי את הנוסחה הבלעדית האולטימטיבית לעשות כסף, ואין לו כסף, זה עדיין לא אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון, אבל זה מחשיד, מטיל ספק במה שהוא אומר, האם זה נכון? כי אם הוא אומר שכסף זה הכי חשוב, ויש לו את הנוסחה, איך זה שאין לו כסף? אוקיי. אוקיי, יפה.
אם מישהו אומר, אני אתן לך את כל הכסף שבעולם, אני אומר, יש לך את כל הכסף שבעולם, לא, אז איך אתה תיתן לי אותו? עכשיו, עכשיו, מה שקורה אצל אנשים, זה שהם באים אליי מסיבות כאלה ואחרות, ומניחים הנחות כאלה ואחרות, תכף אני אסביר את מה הם מניחים, איזה הנחות שגם אתה מניח אותן, בעניין התפיסתי, מניחים אותן, ואז הם רואים רגע שאני, כאילו לא מצליח לפדות את הצ'ק שאני חתום עליו. זאת אומרת, אני אומר למה, מי תעשה ככה וככה, לא לך חרדה. ואז הוא רואה אותי שאני בקש, שאני בלחץ, שאני בזה. אז הוא אומר, רגע, אבל הוא מלמד אותי שיטה איך לא להיות בקש, אז איך הוא בקש? נכון? נכון. יפה. אבל מה הבן אדם מפגר לא מבין? מה הוא לא מבין? שאם הייתי אומר, אני לא רוצה לכעוס, פלוס, יש לי שיטה איך לא לכעוס, על זה שאני כועס אומר משהו או לא אומר משהו. למרות שבכל מקרה, אתה עצמך צריך לנסות להבין מה הוא אמר, כי אולי זה עובד, הוא לא מייסר. אני חושב אחרת, שאתה יכול להיות בכעס בלי לכעוס. אבל אני, אבל אני אישית, האם פעם אחת כל חיי אמרתי שאני לא רוצה לכעוס? פעם אחת כל חיי אמרתי שאני רוצה להיעלם? פעם אחת אמרתי שאני מחפש להיות מאושר? פעם אחת? לא תשמע את זה. בכל ההרצאות שנתתי עד היום, בחלקן, אתה תשמע שאמרתי בפירוש שאני לא מחויב למה שאני אומר. אמרתי הרבה פעמים, אני לא מחויב למה שאני אומר, וכשמישהו אמר לי תדייק, אמרתי לא, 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 אתה צריך לדייק, אני לא צריך לדייק. אם אתה מחפש את האמת, אז תדייק. אם אתה רוצה להעלים את עצמך, אז תדייק. אם אתה רוצה לא לכעוס, אז תדייק. אם אתה צריך, אז... אבל אני לא מחויב, רגע. אתה אומר את המילה להעלים את עצמך? להעלים את עצמך זה... את האגו, את התפיסה, את המחשבות... ברגע שאתה מוסד של האין שכל, זה אתה מעלים את עצמך? לא, עוד לא הבנת את זה. אני אסביר לך את זה אחר כך גם על האין שכל. אני אסביר לך את האין שכל. קודם כל ברמה העקרונית, אני, כל המשפטים אצלי מתחילים באים. אוקיי. אני לא אמרתי שאתה צריך להעלים את עצמך. אני לא אמרתי שאתה צריך לא לכעוס. אמרתי, אם אתה רוצה לא לכעוס, אז 1, 2, 3. עכשיו, הבן אדם הוא חרש, קוקו, והוא שאני אומר, אם אתה רוצה לא לכעוס, אז הוא מניח שאני אמרתי שלא לכעוס זה מחויב, ואם אתה רוצה לא לכעוס כי זה מחויב לא לכעוס, אז תעשה 1, 2, 3. אבל אני לא אמרתי שזה מחויב לא לכעוס. אמרתי, אם אתה מפגר, לא רוצה לכעוס, כי לא מתאים לך לכעוס, כי אתה לא מבין מה טוב בלכעוס, כי אתה לא נהנה לכעוס, ואתה לא יודע איך לא לכעוס, אז אני מסביר לך, תקשיב, אתה לא רוצה לכעוס, תעשה ככה. אבל אני אישית, למה אני חייב לו לכעוס? אני רוצה לכעוס, מה בא בלכעוס? אני בא ללכעוס, נהנה לכעוס. מי יגיד לי מה לעשות? אתה מבין את ההבדל? אם אני הייתי אומר... אתה נהנה לכעוס? כן. גם, כן. אתה כועס, אתה כועס בגלל שאתה בוחר לכעוס? אני בכל רגע נתון, בחוויה שלי, יכול לבחור לא לכעוס. ב-0%. במכה אחת ל-0%. שים לב, בשנייה לאפס. אוקיי. לא משנה מה המצב, לא משנה כמה קש, לא משנה מה הסיטואציה, אם אני רוצה, בפחות מרגע אני גם לא נמצא בו בכלל, בפחות מרגע. לא, לא אחת, שתיים, שלוש. איננו, לא יודע כלום. ואף על פי כן אני בוחר לכעוס, או וכו' וכו', לפי כמה שאני מתחשק לי באותו יום. אני לא מחויב למה שאני אומר. עכשיו, מה הבנת עד? מה הבנת בעניין הזה? לפני שנלך שכל, יש שכל, אין שכל. קודם כל הבנתי שאני לא מחויב להקשיב למה שאתה אומר, כי אתה כל הזמן מתחיל באים ואתה לא מחויב למה שאתה אומר, אז אין לי מה ללמוד ממך. קודם כל אתה לא מחויב לכלום. לא קשור ללא להקשיב למה שאני אומר. ברגע שאני מקשיב לך, בכל משפט אתה מתחיל באים, ואתה אומר זה לא מחויב. רגע, דבר נוסף, אתה גם לא אמור להקשיב, אתה אמור להבין את מה שאני אומר. אמרתי, אם, אז... אני עכשיו אני רוצה ללמוד ממך. אוקיי. ואתה מתחיל ללמד אותי ולא אומר, תשמע, אני לא מחויב לי את מה שאני אומר. דרך אגב, יותר מזה, הרבה פעמים אני אומר למישהו משהו, אני כאילו מוכיח לו שהוא טועה, אבל אז אני אומר, אבל אם אתה רוצה את האמת, יכול להיות שאתה בכלל צודק. גם זה קורה. קורה שמישהו אומר משהו, ואז אני מוכיח לו שהוא... איזה מכשיר שאני אדפוק את הראש בקיר? מה אתה אומר לי? אני לא מבין מה אתה אומר לי. אתה מתחיל משפט באים, אתה אומר אני מתחיל באים, ואחרי שאני בארבע... אני מנסה להעביר חמסר שיש פה שני עולמות.
יש את העולם שלי ויש את העולם שלך. אוקיי. כשאני מדבר איתך, אני מדבר איתך בעולם המושגים שלך, בשפה שלך, בהקשרים שלך, לפי התפיסה שלך. מבחינתך, אתה לפני שהכרת אותי, באופן כללי, אתה מבחינתך יש, אתה חי לפי דבר שנקרא שכל, בשכל יש הבדל במה שיש למה שאין, זה הבדל הבסיסי. ומכאן ואילך המשחק רץ, ואז אתה בא, אומר, דוקטור, כואב לי הראש, אז הדוקטור אומר לך, תקשיב, אני אעשה לך היכרות, נעים מאוד, יש עוד דבר, קוראים לו, אין שכל, לך לאין שכל, שם אין לך כאבי ראש. אז כשאתה אומר שאין הבדל בין... אבל זה לא קשור אליי, רגע, אבל זה לא קשור אליי בכלל. זה בעולם שלך. רגע, תעצור שנייה, ברגע שאתה אומר שאין הבדל בין יש לאין, אז אתה מדבר מהצד של אין שכל. לא, אני אסביר עוד פעם, אני מדבר מהצד שלך בכלל. הבנתי, הבנתי. מהצד שלי? מה אתה יודע, מה קורה שם? לא, אבל כשאני מנסה להביא את המושג אין הבדל בין יש לאין, זה שמהצד של אין שכל? זה של השכל, מהצד של אין שכל. אם אין שכל, אין הבדל, אין, יש ואין אין ואין הבדל. נכון, אבל זה הכל מצד השכל. עוד פעם. זה עובד ככה. יש אותי, יש אותך. נראה, יש אותי אחרי, ויש את כל השאר. יש אותי אחרי שהבנתי, ויש את כל השאר. אוקיי. עכשיו, אני בא לכדור הארץ, נעים מאוד, לזה קוראים כיסא, לזה קוראים בן אדם. אוקיי. אוקיי. בן אדם, נראה כמוני דומה, עושה צלילים, זה, הנה בן אדם. אני הרבה פעמים שאני, כמו נגיד שאתה הולך, אתה רואה חוצנים, אני לפעמים הולך ברחוב, אומר, הנה בני אדם, תראה, נחתו פה, הגיעו בני אדם, תראה מה הם עושים, תראה איך הם חיים, תראה בני אדם, מה... זה כי מבחינתי בני אדם הם עושים של סוג של אגדה מסוימת, אז לפעמים אני נפגש באגדה במציאות, אומר, הנה בן אדם. אתה תסתגל, כאילו ברמה החוויתית שלי, לפעמים אני לא חווה את עצמי בכלל, אפילו לא הזדהות עם בן אדם, מה, בן אדם, מה? אתה לא בן אדם? לא, לא בן אדם. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. אני מסביר עוד פעם, יש מבחינתי שתי עולמות. יש את העולם האישי שלי, של מה שאני חושב, של מה שאני מבין, של מה שאני יודע, של מה שאני לא יודע, של מה שאני באמת רוצה, של מה שאני לא רוצה, ושל איזה תשובות אני נותן לי לשאלות שלי. Okay. אם אתה תשאל אותי למה העולם קיים, יש לי את התשובה שלי, כשאני שואל את עצמי את השאלה הזאת, יש לי תשובה אישית פרסונלית שלי, שהיא לא קשורה אליך בשום צורה. כאילו, לא משנה מה אני אגיד לך, זה בשבילך, זה לא בשבילי, אני יש לי משהו אחר בכלל. עכשיו, בא אליי בן אדם, עכשיו אני מסביר עוד פעם את התהליך, באים אנשים, הם מתחילים מתוך, הנקודת המוצא שלהם זה שכל. רגיל, מה בן אדם? אומר, תראה, אני לא רוצה את זה כי רע לי, או אני רוצה את זה שיהיה לי יותר טוב. אז אני אומר לו, תראה, בוא נסביר לך משהו. אתה, כל הסיפור שלך, עכשיו יש שני סוגי אנשים שבאים אליי. כן, יש בן אדם שאומר, אני רוצה שיהיה לי יותר טוב, ויש בן אדם שאומר, אני לא רוצה שיהיה לי רע. עכשיו, יש פה, גם כן פה יש שניים. יש מישהו שאומר, אני רוצה יותר טוב, בגשמיות. איך אני משכנע את ההוא לתת לי כסף? אוקיי, אני אסביר לך. אני אומר לו, בוא אני אלמד אותך איך עובד השכל שלך, איך עובד השכל שלו. אני אסביר לך מה לעשות. אם תעשה, הוא ייתן לך יותר כסף. כשאני נכנס למצב כזה, לא דיברתי על האין שכל, דיברתי רק על השכל. למרות שתמיד יש היבטים, אבל עכשיו, בא אליי בן אדם, עוד פעם, שים לב, יש בן אדם שאני נותן לו פתרונות שכליים, שמבחינתו הם פתרונות שכליים נטו. זה מה אתה? Okay. אתה בא אליי, אתה אישית, שואל אותי מה לעשות עם האם, אני נותן לך תשובות מהשכל, לא אין שכל, לא איך אדם, כלום, שכל. Okay. עכשיו, אני מבין יותר טוב את השכל, כי יש לי זוויות לראות את השכל מבחוץ. אני כאילו רואה את המהלך מבחוץ, ואז אני נכנס פנימה. אני קודם כל רואה מבחוץ, אז אני מלביש את זה. אבל זה סיפור אחר. עכשיו, יש בן אדם שבא ואומר, תראה, אני לא מתאים לי עם השכל הזה, אני רוצה משהו להשתדרג. אני רוצה להשתחרר, אני רוצה באופן כללי לא להיות תלוי. אני אומר, אתה יודע, יש דבר נוסף שקוראים לו אין שכל. זה אומר לי, מה זאת אומרת אין שכל? אני אומר, תראה, בשכל שלך יש טוב ורע. באין שכל אין טוב ורע. זה לא טוב וזה לא רע. זה אין טוב ורע. עכשיו, אם אתה רוצה את האין שכל, אז בעיניך האין שכל הוא טוב. אם אתה לא רוצה את האין שכל, אז בעיניך האין שכל הוא רע. עכשיו, רוב המחפשים הרוחניים רוצים את האין שכל, ולכן בעיניהם האין שכל נתפס כרחמנות, כאהבה, כחמלה. למה זה נתפס בעיניהם כחמלה וכו' וכו'? כי הם רוצים אותו פשוט. אצלך האין שכל לא נתפס. רגע, עזוב אותי מה אצלי בכלל, עוד לא דיברנו עליו. אצלי, האין שכל זה דבר שהוא לא נתפס. אתה
אוקיי, אני אומר רק עיקרון, הסיבה שמחפשים רוחניים, אוקיי. מתייחסים לאין שכל כאל חמלה, אהבה, תשוקה, הכלה, דיוטי, פפרים, זה בגלל שהם רוצים את זה, לכן הם מלבישים על זה את הטוב. בגלל שהם רוצים את זה, אז הם מלבישים על זה את הטוב. אין בזה היגיון. אם אתה אומר חמלה, נכון, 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 אני רק אמרתי למה הם. אוקיי. בגלל שהם רוצים, אומרים שמה הוא יגיד, הוא יגיד אני רוצה משהו רע, אז הוא אומר לא, אני רוצה משהו טוב, אוקיי? אבל בכל מקרה, אבל אני מלמד אותך שבאין שכל הזה, זה אין טוב ורע וכו' וכו' וכו'. עכשיו, ואז, מה קורה? עכשיו, בגלל שאני חלק גדול מהזמן מקדיש ללמד את האנשים איך להגיע לאין שכל, אם הייתי מקדיש את הזמן שלי ללמד לאנשים, איך להשיג כסף, איך לעשות את כל הסיפורים. אז זה לא היה מוזר לאף אחד שהוא רואה אותי עצבני על מישהו, שהוא רואה אותי כועס על מישהו, כי זה נראה לא הגיוני, למה לא? אבל אם אני מקדיש חלק מזמני ללמד אנשים איך להגיע לאין שכל, שלאין הבדל בין טוב לרע וכו' וכו' וכו', אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין אגו וכו' וכו'. אז הוא אומר, רגע, אז איך אני רואה אותו כועס לצורך העניין? אוקיי? אבל בוא נעשה, אבל מה אני אומר, מה אני מנסה לומר? שכל הברדק הזה של השכל ואין שכל, זה הכל לפי השכל שלך. זאת אומרת, בשכל האישי שלי, בתפיסת המציאות שלי, מבחינתי שכל זה משהו אחר ואין שכל זה משהו אחר. אחר לגמרי לגמרי. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, שכל מה שאני מדבר על האין שכל, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, אני אומר, אם אתה רוצה להגיע לאין שכל, אז על כל דבר תשאל אולי ההפך הוא הנכון. אם אתה רוצה להגיע לאין שכל, אז על כל דבר תשאל, תבדוק אם זה סובייקטיבי או אובייקטיבי. אם אתה רוצה להיות אלוהים, אז תיקח אחריות. איך אתה בודק הכל... משהו סובייקטיבי או אובייקטיבי? לפי תחושה, סובייקטיבי או אובייקטיבי זה תחושה. זה כמו לשאול איך אתה בודק אם זה אמת או שקר. אוקיי, אז זה עניין סובייקטיבי. גם סובייקטיבי או אובייקטיבי זה סובייקטיבי. נכון, זאת האמת. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, שכל ההרצאות, המפגשים, הדיונים, הקשקושים, זה הכל לפי השומע. עכשיו, מאחר שהשומע נאחז במחשבה שאומרת לו שיש טוב ורע, והוא בא אליי משתי סיבות, או שהוא רוצה שאני אעשה לו טוב ולא רע, ואז אני מסביר לו בשכל איך לעשות טוב ולא רע לעצמו, או שהוא בא שאני אפתור אותו מתפיסת הטוב והרע, ואז אני מסביר לו על דבר שנקרא אין שכל כדי לפתור אותו מתפיסת הטוב והרע, אז הוא, למזלו הטוב ולמזלו הרע, מכיר את מה שנקרא האחדות השקרית. אנשים ששומעים אותי מבינים שאני מוכר אחדות שקרית, מקום שאין בו הבדל מטוב לרע, שאין בו אמונות, שהכל אובייקטיבי ואז אין שיפוטיות, בלה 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 בלה. אבל כל הקשקושציה הזאת, במוח המעוות שלהם, או הישר שלהם, תלוי איפה מסתכלים, זה הכל, גם כשאתה מדבר על האין שכל, אתה מדבר עליו מתוך השכל. כשאתה אומר, אם אני אסתכל בלי שכל, אז לא יהיה אכפת לי, מי אומר את זה? גם השכל. נכון. ואז אתה אומר, ואז מה שקורה אצלך קורה פרדוקס. אתה רואה אותי כועס על מישהו. אתה אומר, רגע, אם הוא מלמד אותי להגיע לאין שכל, שבו אין הבדל בין טוב לרע, אז למה הוא כועס? עכשיו, יש פה שני דברים שאתה צריך לזכור. אחד, אני לא אמרתי שאני רוצה להגיע לאין שכל, זה אתה אמרת. הסברתי לך, אתה רוצה להגיע לאין שכל? סיימינה. אני לא אמרתי אני רוצה להגיע לאין שכל, אני לא אמרתי את זה. אבל אתה אומר, רגע, אבל הוא אמר שהוא באין שכל. לא, אני גם לא באין שכל, אני לא בשום מקום, אני אעשה מה שאני רוצה בחיים ישים שלי, אתה תבדוק, אתה רוצה אין שכל, זה הדרך, תבדוק, תראה שעובד. עכשיו, הבעיה יותר חמורה, השורש הקונפליקט זה שאתה בשכל שלך, אומר, שכל זה יש הבדל, אין שכל זה אין הבדל, אז שאתה מסתכל עליי, אתה רואה שיש אצלי הבדל. אז אתה אומר, רגע, אם הוא מלמד להגיע לאין הבדל, אז איך זה שאני רואה שיש אצלו הבדל? נכון? כן. אבל כל השאלה הזאת היא נובעת מכך... שאני מסתכל דרך השכל? שאתה מסתכל דרך השכל על האין שכל. ואז את האין שכל אתה תופס כאחדות שקרית, ואז באין שכל אתה רואה שאין הבדל בין יש להם. אז אומר, רגע, אם אין הבדל בין יש להם, אז למה הוא כועס? למרות שמי שיותר חכם לא ישאל למה הוא כועס, ישאל למה הוא בכלל נותן לי הרצאה. הוא בכלל מסביר לי, כי אם אין אצלו הבדל בין השאלה, אז למה הוא מלמד אותי?
אם אין אצלו לגבי השאלה, למה הוא שותה, למה הוא אוכל, למה הוא מדבר? אבל אז גם זה ששואל את השאלה, הוא נמצא בצד של השכל, לא בצד של האינסכל. רגע, רגע, רק באתי להגיד שמי שיש לו... מה אתה יודע מה יש בצד של האינסכל? לא, כן, אתה... הנה, אתה עוד פעם, תשים לי, כל מה שאתה מדבר על האינסכל, זה בתוך השכל. אוקיי. כשאתה בשכל מסתכל על האינסכל, אז אתה אומר, תראה, אם הייתי באינסכל, הייתי שואל... לא, בצד של האינסכל, אני הייתי מדבר ממש. אתה עוד פעם חוזר על זה. אבל מי אומר בצד של האינסכל? חכה, מי אמר שבאינסכל היית שותק? מי אומר את זה, על האינסכל או השכל? שאני רואה של... כשהשכל מסתכל על האינסכל... תמיין את עצמו בלי שכל. יפה! אבל אם באמת תהיה בלי שכל, מה אתה יודע, מה אתה עושה? אתה אומר, אם אני לא יהיה לי שכל להבדיל בין טוב לרע, אני לא אדבר, אני לא אפעל, אני לא אעשה. לא יודע, אבל אני יכול לשים את עצמי בצד של האינסכל. לשים את עצמי, פירושו, איך אתה שם את עצמך? מוצאות שכל. נכון. אז אתה עדיין בזה... זה מה שאמרת בזמנו, אני הפשבתי לך, אמרת תכלית הידיעה שבן אדם, היכולת שלו לשים את עצמו כבהמה, זאת אומרת שהוא לא בהמה, אלא יש לו שכל, יותר גבוה שהוא שוגל לשים את עצמו. כל מה שאמרתי זה הכל דיבורים עבורך. כי אצלך יש קונפליקט בין בהמה לאדם, אז אני אומר לך, אתה יודע, אם תהיה מספיק חכם, תוכל להיות כמו בהמה. אבל זה לא אומר שזה נכון בהכרח. אני לא חי כמו בהמה. לא אמרתי שאתה חי כמו בהמה. לא, אני לא אומר כמו. להבין את הדבר כמו בהמה. מי אמר שתחליט זה להיות כמו בהמה? לא להיות כמו בהמה, להבין את הדבר. מי אמר שתחליט זה להבין כמו בהמה? אם אני עכשיו נניח, שם את עצמי כמו בהמה, ואתה פוגע בי. תעשה טובה, תקשיב מההתחלה, אני רוצה להסביר לך משהו. כל מה שאתה לומד ממני, או שמעת, או שומע, או תשמע, בין אם אתה שומע רעיונות שכליים, או בין אם אתה שומע רעיונות לא שכליים, או חצי שכליים, או נראים לך, לא שומע, זה הכל בתוך השכל שלך. אוקיי. יש לך אמונה ראשונה, בסיסית, שהיא מושרשת שם בצורה קטסטרופלית, אמונה שאומרת שיש הבדל בין דבר להיפוכו, זה אמונה שהיא כל כך חזקה, שאתה אפילו לא מבין מה אמרתי עכשיו ברוב שאתה רואה אותה, אתה אומר, אתה לא מצליח לראות את ההפך שלה, אז אתה שומע, בסדר, אבל מה ההפך שלה? כי גם להבין את ההפך שלה, גם זה נובע מתוך שיש הבדל בין דבר להיפוכו. גם אם תגיד, כן, כן, אני מבין. כי אם האמונה שלי אומרת שיש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אם לא תהיה לי אמונה, אז לא יהיה לי הבדל בין דבר להיפוכו. גם זה עצמו נובע מאותה אמונה שיש הבדל בין דבר להיפוכו. כי אם אין הבדל מדבר להיפוכו, אז איך אתה יכול לראות ההפך של משהו? אתה רוצה שאני אענה לך? רגע, אתה הבנת? הבנתי. אמרתי, מה הבנת? שלא משנה מה שאני עושה, אני נשאר בתוך השכל. נכון. גם אם אתה אומר, כן, הבנתי, האמונה הראשונה שלי אומרת שיש הבדל מדבר להיפוכו. אז גם אני אומר את זה... אז בוא נגיד שאין הבדל מדבר להיפוכו. אז עוד פעם אתה בתוך שכל. יש הבדל מדבר להיפוכו, או אין הבדל מדבר להיפוכו. עכשיו, מה אנשים חושבים שאני מלמד? שאני מלמד שאין הבדל מדבר להיפוכו. וזה קורה מחדות שקרית, ואז אומרים, רגע, אז איך הוא חי לפי יש הבדל בדבר להיפוכו? אבל הם לא מבינים שאני אומר אין הבדל בדבר להיפוכו, לא הכוונה, אין הבדל בדבר להיפוכו, הכוונה שגם את זה שאתה עושה הבדל בדבר להיפוכו לאין את המודל? גם את זה... אז אתה אומר, הנה, הנה, הבנתי, אז אין הבדל. סתם שגם אין את הדבר הזה. כן, כי אתה עוד פעם מבדיל, אתה אומר, הבנתי, הוא גם לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אבל אם אני הייתי אומר לך את זה, אתה אומר, אם אין את הדבר הזה, אז זה גם לא אחדות השכל, כי במלאה, כי באחדות ההיא, יש גם את זה וגם את זה. כל מה שאני בא להגיד, שאני נותן לך מסלול מסוים, שאם תלך לקצה שלו, יחליפו לך את המערכת הפעלה, ויהיה לך משהו חדש לגמרי. זה מה שאני אומר, אבל עד שלא קיבלת את השכל החדש לגמרי, אתה לא באמת מבין את השכל שלי לצורך העניין. אתה לא באמת מבין לפי מה אני פועל, לפי מה אני מקבל החלטות, לפי פה, לפי שם. אתה לא מבין. עכשיו, אנשים הרבה פעמים באים לתת לי ייעוץ. אומרים לי, תראה, למה אתה עושה ככה? למה אתה עושה ככה? עכשיו, מה הבסיס שהם לא מבינים? לא מבינים בכלל מה אני רוצה. אם אתה לא מבין מה הוא רוצה, מה אתה יודע לתת לו ייעוץ? מה אתה יודע מה הוא רוצה? מה אתה יודע מה האינטרסים שלו בכלל? עוד פעם, זה עדיין בסדר שמישהו אומר לי, שים לב, יש פה בור, אל תיפול. או שים לב שכשאתה עושה ככה, קורה ככה, אבל לפעמים, שזה ברמת אינפורמציה, אבל לפעמים בן אדם אומר, מה זאת אומרת? למה הוא עושה ככה? עכשיו, כשבן אדם מנסה להבין אותי למה אני עושה ככה ולא אחרת, זה כי הוא עושה הזדהות, הוא מכניס את עצמו לתוך הראש שלי, הוא חושב שאני פועל מאינטרס מסוים, ואז הוא אומר, רגע, אם הוא פועל מאינטרס הזה, למה הוא עושה הפוך?
מה אתה יודע בכלל איזה אינטרס אני פועל? אולי אין לי אינטרס בכלל? אולי אני רובוט בכלל? מה אתה יודע בכלל עליי? מה ידוע לך עליי שאתה מתחיל לנתח אותי? הייתי אומר, יש מי ביזנס, יור ביזנס וגוד ביזנס, ואתה יכול לדעת רק את יור ביזנס. מי ביזנס? מאיפה היא יודעת? מה אתה יכול לדעת? זה גם כן גשגוש, אבל זה גם כן גשגוש. למה? מי עד שתחליטי לי מה אני יכול לדעת? אמרת שכל אחד יודע את הביזנס שלו? כן. אז מה את החלטת לי שאני לא יכול לדעת את הביזנס של אלוהים? את לא יכולה לדעת את הביזנס שלי. זה מה שאמרת עכשיו. אתה כן יכול לדעת את הביזנס שלי. איך? כשתהיה כמוני, תדע את הביזנס שלי. אבל עד שאני לא כמוך, אני לא יכול לדעת. אתה יכול לשער, לעלות תיאוריות, רעיונות, אבל אתה לא יכול לדעת. איך אני יודע שאני כמוך? כשתהיה כמוני, אתה תדע. זאת אומרת, אתה יודע שאתה כמוני. כשיש לך את הספק אם אתה כמוני, אז אתה לא כמוני. כשיש לך ספק אם אתה כמוני או לא, אז אתה לא כמוני. אם יש לך ספק, אז אתה לא כמוני, זה כל הסיפור. אז אתה אומר שיש מצב שאני... אני אומר שאני לא בשכל, שאני באמת לא בשכל. לא. אין מצב כזה? אני אסביר לך מסר, כל הדיבורים על האין שכל... זה בשכל. אתה חייב לזכור שהם עדיין בשכל. אוקיי. אבל זה עדיין פרספקטיבה, זה נותן לך איזו פרספקטיבה אחרת קצת. שונה. אבל אתה יודע, אבל מה האמת בסוף? בעין שכל, אולי זה יותר שכל, אולי זה פחות שכל, אולי זה... אם אני עכשיו אני מסתכל על... אני זוכר שיש... רגע, רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו לפני, אתה תקשיב עוד משהו, תראה. אוקיי. אנשים אומרים, כמוך לדוגמה, למה הוא לא מיישם את מה שהוא אומר, נגיד? דרך אגב, כשהם אומרים כזה דבר, על מי הם בעצם מתלוננים? על עצמם. כי אם הם היו מיישמים... אני לא אומר את זה, אני לא אכפת לי שאתה... לא, אתה, אני מדבר איתך על העיקרון. טוב. אם בן אדם היה מיישם את מה שאני מלמד אותו, הוא גם היה מבין למה אני לא מיישם את מה שאני מלמד בהרצאה. עוד פעם, אם בן אדם היה מיישם את מה שאני מלמד אותו, הוא לא היה שואל למה אני לא מיישם את מה שלימדתי, מה שלימדתי אותו. אבל מאחר שהוא לא מיישם את מה שאני מלמד אותו, אז במקום להשים את עצמו על זה שהוא לא מיישם את מה שלימדו אותו, במקום זה הוא מראה, אז למה הוא לא מיישם? כדי להסתתר, שיש לו תירוץ, למה הוא לא מיישם? בגלל שגם אני לא מיישם בעיניו. זאת אומרת, קם הבן אדם בבוקר, והוא אומר לעצמו, רגע, למה אני לא מיישם את מה שאני יודע? ורע לו. אז הוא מנסה למצוא עוד מישהו שהוא יוכל להגיד, גם הוא לא בסדר. אז מה הוא אומר? אבל גם הוא שלימד אותי לא מיישם. אז הוא אומר, רגע, למה אתה לא מיישם? רגע, ואתה מיישם? את מה שאתה יודע, את האמת שלך, אתה נצמד אליה? מה מפריע לך שאני לא נצמד לאמת שלי בעיניך? אתה, את האמת שלך, אתה נצמד אליה? אז מה אכפת לך ממני בכלל? אלא מה, שהבן אדם לא נצמד לאמת שלו, לא נצמד למה שאני מלמד אותו, אז הוא אומר, רגע, למה הוא לא נצמד למה שהוא מלמד? ראה, תראה את השקרן הזה. הוא לא שקרן, אתה בסך הכל מרמה את עצמך. אתה נצמד לאמת שלך, אתה באמת שלך סגור, סגרנו, סיימנו, עכשיו מה שנשאר לך זה רק לדאוג לי. תדאג לעצמך, מה אתה אכפת לך ממני בכלל? אז מה אכפת לך שההוא איחר או ברח, אז איך מי שיכול לפגוע בך? מה אכפת לך מאוד? הנה, אבל השאלה הזאת נובעת מי שאתה לא מבין אותי. נסביך עוד פעם, כי אם היית מיישם את מה שאני אומר לך, אם היית מיישם את מה שאני אומר לך, אז היית מקבל שכל חדש, ואז היית מבין לפי מה אני פועל. עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. אחר כך יש לזה בווידאו, אתה תשמע את זה עוד מאה פעם, אמרתי שיתפס לך כל מילה. עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. כי יש פה המון רעיונות, ושלא תפספס אותם, יש פה עוד רעיון. הדבר הכי, אחד הדברים הכי מעצבנים אנשים, זה למה אני עושה הפוך ממה שלימדתי אותם. עכשיו, מה השורש של הדבר? מה השורש של הדבר? מה שורש השאלה שלהם? שורש השאלה שלהם זה בעצם על עצמם. משהו אחר, יש פה עוד, עוד, עוד לבוש. אם עכשיו אני שואל מישהו, למה אתה הולך בבוקר לעבוד? כי אני רוצה כסף, למה אתה רוצה כסף? איך אתה יודע את מה שאתה אומר עכשיו? איך אתה יודע את מה שאתה אומר עכשיו? לא, אין לך. מה? אתה תבדוק עם מה שאני אומר, אם זה נראה לך נכון או לא. מה, אני אגיד לך למה? אולי אני לא יודע את מה שאני אומר, אולי אני לא יודע, אולי אני ממציא. אני לא יודע. זה אני שואל אותך, אני לא יכול... זה נושא אחר, זה לא נושא, אני מנסה להביא לך מסר אחר. לא, אני אגיד לך למה, כי... אני עכשיו לוקח בן אדם שאומר לי, למה אם, אומר לי, אם אצלך הכל אחד, למה אתה פועל בנפרדות? אני מסביר לך מה עומד מאחורי השאלה שלו, יש פה שאלה יותר עמוקה. אם אני שואל אותו, תגיד לי, אתה הולך לבוקר לעבודה, למה אתה עובד? אתה אוכל, למה אתה אוכל?
הוא התחיל לתת לי למה, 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 בסוף הוא הגיע לזה שהוא לא יודע. אני אגיד לו, רגע, אבל אם אתה לא יודע, אז למה אתה עושה? כאילו, אם אין אצלך הבדל, אז למה אתה עושה? עכשיו, הוא לא מבין את עצמו. כי מה שהוא שואל עליי, אם אצלי אין הבדל, למה אני פועל מתוך הבדל, הרי אותו שאלה אני גם יכול לשאול עליו. אם אין אצלך הבדל, אז למה אתה פועל מתוך הבדל? עכשיו, והשאלה הזאת, מה השורש שלה? יש לה שורש יותר עמוק. אם אצל אלוהים אין הבדל, איך הוא פועל? שמה השורש של זה? אם הכל אחד, איך יש שתיים? אם המהות היא אחת, איך יש נפרדות? זה בעצם שורש השאלה. עכשיו, אותו לצן ששואל עליי שאלות, הרי זה לא עליי באופן אישי, הוא לא מבין למה העולם הזה קיים, כי זה בעצם אותו שאלה, זה כמו להגיד, לא יכול להיות שאלוהים הוא אלוהים. למה לא יכול להיות שאלוהים הוא אלוהים? כי אם הכל אחד, אז איך הוא פועל בנפרדות, איך הוא משנה? אבל למה, אני לא מבין דבר, למה, רק דבר אחד, למה אם יש אחדות, למה שלא תהיה גם נפרדות? כי ההגדרה של אחדות פירושה שלא יכול להיות ממנה נפרדות. אני חושב שאחדות זה משהו שיש בו את הכל. אז לא הבנת, מה זה אחדות? אחדות פירושו שאין בו אפילו פוטנציאל של נפרדות. אין בו הכל. יש בו רק אחדות. מה זה אחדות? רק אחדות. אני בספר הזה כתבתי הרבה פעמים, אנשים, תראה, אתה, שאתה שומע אותי, אתה מנסה לעשות הצלבה בין מה שאני אומר לבין מה ששמעת פעם. אתה מחבר רעיונות ונראה לך שהם תואמים. לא, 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 אני לא שמעתי אף פעם. אתה המון פעמים שמעת שבכלום יש הכל. או שבכלום יש פוטנציאל אינסופי. לא, לא שמעתי דברים. הרעיונות האלה מסתובבים בשכונה. קראת אותם איפשהו, אוקיי? אני מדבר על אחדות שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין, אפילו את האופציה שיש שניים גם זה אין שם, כי אם יש אופציה לשניים זה לא אחד. אז אתה מדבר איתי על אפשרות אחת שהיא מתוך אינסוף אפשרויות. למה לא? לא, זה לפני האפשרויות. מה יש לפני האפשרויות? כלום מוחלט, שאפילו אפשרויות אין. ומתוך זה יש אינסוף אפשרויות ויש אפשרויות שהן מתממשות וכאלה שלא מתממשות. והאחדות הזאת, זה האחדות האמיתית או שהיא שקרית? גם כן. וגם היא שקרית. וגם היא שקרית, למה כן. קיימה נפרדות? תראה, כשאתה מדבר על אחדות, אתה במקסימום יכול להבין אחדות שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין בה. אבל כשתהיה שם ותסתכל אחד אחורה, אז תבין מה האמת. אתה לא מצפה בין שאני אגיד לך שאני הבנתי מה שאתה אומר עכשיו. אני מצפה שתגיד שהבנת את מה שאמרתי. אני לא הבנתי מה שאתה אמרת. אני רוצה שתנסה להסביר מה באופן כללי הבנת מה שאמרתי לך מההתחלה. לפני אחדות נפרדות. בואו ננסה להבין מה איזה מסר אני מנסה להעביר לך. אני אסביר לך עוד פעם. אתה מבחינתי עיוור. אוקיי? Okay, בדימוי, מקצין. מבחינתי ננסח יותר טוב, אתה רואה ואתה לא יודע שאתה רואה. בסדר? אוקיי. Okay. אתה יכול להגיד רואה לא יודע שהוא רואה, אתה יכול להגיד רואה פוזל, אתה יכול להגיד רואה שהפסיק לראות, אתה יכול להביא הרבה דימויים. מבחינתי, אני אגיד לצורך הדיון, אתה עיוור. עכשיו אני רואה דברים מסוימים. עכשיו אני מדבר עם בן אדם עיוור ונותן לו הסברים על המציאות, על העולם, איך זה נראה, מה זה פה, מה זה שם. אבל עד שהוא לא יראה במו עיניו, הוא לא יבין מה אמרתי לו. הוא יכול לדמיין, לגשש, אני אגיד לו לעיוור, אתה יודע, ככה נראה צבע אדום. ואני אתן לו דימויים, בספרים, בהרצאות, בשירים, בסיפורים, ואני אגיד לו, אדום זה לא שחור, ותדמיין את התחושה הזאת, ותדמיין את התחושה הזאת, אבל לא ראה במו עיניו את הצבע האדום. לא ראה אותו. תבין עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שכל מה שאני מסביר, בכל הסיפורים והעניינים, זה הכל לבושים עבור השומע. וגם כל מה שאני מדבר על האין שכל, זה לבושים עבור השומע. כי ביום שישי האחרון, לדוגמה, אני, שזה קרה לי כבר כמה פעמים, לפעמים אני אומר, בוא נעשה להם טובה, אני אסביר להם קצת איך אני רואה את הדברים, קצת, טעימה. למרות שזה אף פעם לא בדיוק איך אני רואה, אבל אני אומר, בוא קצת ניתן להם טעימה יותר גדולה איך אני רואה, ואז אני מתחיל לדבר על דברים לא הגיוניים, אז אחרי זה אומרים לי, תראה, אני כבר לא מבין מה אתה אומר, כאילו זה לא נכנס בשכל, אין אפשרות לתפוס את זה. זה כבר לא מוזר, זה מעבר למוזר, זה בלתי תפיס. כשאני מתחיל להסביר, אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, זה גם פה, זה גם לא פה, זה בשלב הזה אנשים מאבדים. אז אני אומר, מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיד לך מה אני מבין?
וגם זה אפילו, שאני אומר לו, אין הבדל בין פה לפה, אפילו זה, זה לא מה שאני חושב. כי מה שאני חושב זה יותר מורכב מלהבין את זה. עוד פעם, אתה הבנת? יש, אני לפעמים במפגשים מתחיל קצת להסביר, קצת להיכנס יותר לעומק, לתת לאנשים תחושה מה זה אחדות. אז אני אומר לו, אתה יודע מה זה אחדות? אתה רואה את זה? אתה רואה פה את? פה אין, פה יש. אתה צריך להגיע למצב שפה אתה רואה את, וגם פה אתה רואה את, וגם פה אתה לא רואה את, וגם פה אתה לא רואה את, ובו זמנית אתה גם מבדיל בין שני המצבים, פה אתה רואה ופה לא, וגם פה אתה רואה ופה לא, את כל המצבים בו זמנית. ואז הוא מאבד אותי, אומר, תקשיב, זה מאוד נחמד, לא מבין מה אתה רואה, לא מבין מה זה קשור. ואני אומר לך שמה, שגם כשאני מסביר את זה, גם זה, זה לא מה שאני חושב. כי מה שאני חושב זה לפני כן בכלל. יש עוד משהו פה. תבין? ואז בן אדם בא לשפוט אותי, אומר, רגע, למה הוא לא מיישם? למה זה? אבל אני חי בעולם אחר בכלל. זה הכל לבושים. אני מסביר לבן אדם משהו לפי ההבנה שלו. כשהוא יעלה לפה, הבנה נוספת, הבנה נוספת, עד שהגיע לסוף. אבל אני לא מחויב למה שאני מסביר לך. אני מבחינתי יש לי חיים אישיים, עולם שלם שלי, מחשבות שלי, אינטרסים שלי, סיפורים שלי. שאני הבנתי עכשיו שאני לא יכול להבין אותך כי אני חי בעולם אחר. סימן, קודם כל לא מה שהבנתי, מה אני חושב שהבנתי. מה אני חושב שהבנתי? ולא, אני לא יכול להבין אותך, אלא אני לא יכול להבין אותך עד הסוף. אני מבחינת עיוור שאני... לא יכול להבין אותך עד הסוף. לא יכול להבין אותך עד הסוף, כי אני מבחינת עיוור ש... לא תוכל להבין אותי אף פעם, או אתה לא יכול להבין אותי כרגע? לא יכול להבין אותך. או לא מבין אותי כרגע עד הסוף. צריך לדק. אני לא יכול להבין אותך, או אני כרגע לא מבין אותך עד הסוף? כרגע לא מבין אותך עד הסוף. אוקיי, תסלם, זה מדויק. יש, אני לא יכול להבין אותך. אני לא אמרתי, אני לא משה רבנו שאומר, אתה יודע, אלוהים דיבר איתי בשושו, ואתה חייב להתייעץ איתי לפני שאתה מדבר איתו. לא אמרתי את זה. כי אני לא אמרתי, אתה לעולם לא תוכל לפגוש את אלוהים, אתה צריך לעבור דרכי. אני לא אמרתי את זה. אני אומר, אתה תוכל לדבר עם אלוהים ישירות, אתה יכול, אני רק מראה לך איך. אתה מבין את ההבדל? זה לא אתה לא תוכל. זה תדע לך שכרגע אתה לא יורד לסוף עומק דעתי, ולא משנה גם אם אתה תחזור מילה במילה על מה שאמרתי. צריך לשים לב להבדלים האלה. אבל אתה כן מסוגל. למה? מה שאתה אומר שאני לא יכול לעשות, אתה כן מסוגל לעשות. אם אתה רוצה שנדייק, ועוד פעם, גם התשובה שלי זה בשפה שלך. אוקיי. זה מה שכתבתי אתמול בקבוצה. אני יכול... גם אני לא מבין את עצמי עד הסוף. אתה יודע מה זה אומר? איך אתה יודע שאתה לא מבין את עצמך? מה, אתה מבין שאתה לא מבין את עצמך? כדי להבין שאתה לא מבין את עצמך, אתה צריך להבין את עצמך ולהבין שאתה לא מבין. אז אם אתה מבין את עצמך, אז למה אתה אומר שאתה לא מבין את עצמך? יש, גם בתוכי יש המון אני, ויש את העני הנמוך שהוא מבין חלקית את העני הגדול. אבל יש פה דבר אחד שאתה כל הזמן חוזר עליו, שהאוזר שלי כל הזמן שומעת את זה, שיש דברים שאני לא יכול להבין אותך. לא שאתה לא יכול, אמרתי שאתה לא יכול. כרגע אני לא יכול. הוספתי את המילה יכול. מה? המילה יכול, אני אמרתי אותה? כרגע, לא, לא מבין אותך. נכון, לא מבין עד סופם. לא מבין עד סופם. נכון. זה הכל. אז אם אני לא מבין אותך, אז איזה סיבה יש לך? עוד פעם אתה. עוד פעם אתה מוסיף, אתה לא מבין אותך. מה אמרתי? לא לא יכול, לא לא מבין, לא מבין עד הסוף. לא מבין עד הסוף אותך. נכון. אז אתה לא מבין עד הסוף אותי. מה? אז אני חושב שאתה לא מבין עד הסוף אותי. לא הבנתי אותך עכשיו. אם אני לא מבין אותך עד הסוף, אני חושב שאתה גם לא מבין אותי עד הסוף. נניח. אז? זה המחשבה שלי אומרת. אוקיי. ואם אתה לא מבין אותי עד הסוף, אני צריך לדעת שאני לא מבין אותך עד הסוף. לא, אבל זה לא מחויב. יכול להיות שאני מבין אותך ואתה לא מבין אותי, יכול להיות שאני רואה אותך ואתה לא רואה אותי. אתה לא רואה אותי. ואם אתה עיוור ואני רואה אותך, זאת אומרת שאני... ואתה לא רואה אותי, זאת אומרת שאני לא רואה אותך. סתם לשאול, אם אתה חירש ואתה לא שומע אותי, זאת אומרת שאני לא שומע אותך. לא. אין לי דרך לדעת. אוקיי. אני יכול לדעת מה ההתנסות שלי לגבי המחשבות שלי. כרגע אני מדבר על המחשבות, איך אמרת, אני לא יכול מחוץ לשכל, אז אני מדבר על המחשבות שלי. עוד פעם אתה מוסיף, את המילה יכול. כרגע. גם כרגע, אני אמרתי, אתה לא יכול? אני... אמרתי, יכול? לא, אני לא אמרתי את המילה יכול. תשים לב שאתה כמה דוחף את היכול הזה. לא.
למה לא בסדר במילה יכול? כי להגיד אתה לא יכול זה לא אמת. כי לא יכול פירושו, אין לך את האפשרות. את האפשרות יש, אתה רק לא משתמש בה. אתה תמיד יכול, אתה יכול כרגע להבין אותי ב-100%. אוקיי. אוקיי? כרגע אני לא יכול. לא, אתה גם יכול כרגע להבין אותי ב-100%, אתה יכול. אתה לא מבין אותי ב-100%, אבל אתה יכול להבין אותי ב-100%. אז כרגע אני לא מבין אותך עד הסוף. זה יותר מדויין. לפי המחשבה שלי כרגע אני לא מבין אותך עד הסוף. יותר מדויין. ולפי המחשבה שלי, אם אני לא מבין אותך על הזו, גם אתה לא מבין אותי על הזו. נניח. לפי המחשבה שלי. אוקיי. ואם אתה לא מבין אותי על הסוף, אם אני לא מבין אותך על הסוף, אז אני בא אליך בטענות לגבי משהו, ואתה אומר שאני... עוד פעם, אם אתה לא מבין אותי על הסוף. לא מבין אותך על הסוף, אני בא אליך בטענות, ואתה אומר, תשמע, אם אתה רוצה להבין אותי, אז... אל תהיה בנגלה, מה שהתחלת שם עם רבי נחמן, תהיה בהכל כמוני ואז אתה מבין אותי. לא. אתה רוצה להיות בנגלה כמוני, בהכל תהיה כמוני. אוקיי, זה מה שאמרתי. או שתקשיב למה אמרתי לך, וזהו, ותעשה מה שאמרתי לך, תבודד בין מה אני עושה. ואם לא, ואם לא? אז בוא נביא אם לא. ואם אני לא בנגלה? אז בוא נביא אם אתה לא בנגלה, לא? אם אני לא בהכל כמוך. אז אל תתלמד על זה שזה לא עובד לך. נכון. אז עכשיו אני שואל אותך את השאלה, אבל אני שואל אותך. זה כמו אתה רואה מישהו חזק. כן. זה כמו שכתוב, הפעלולים האלה בוצעו לידי מקצוענים, אל תנסה לו הבית. אומר, למה לא? אם הוא הצליח לקפוץ, גם אני רוצה לקפוץ. כן, אבל הוא, יש לו שרירים מסוימים, כוח מסוים, אין בעיה. תארגן לעצמך את המיומנות שלו, את היכולות שלו, וזה ואז תיכנס לקרב כמו. ברגע, אבל עשיתי בדיוק כמו, למה זה לא עבד לי? אבל נאה דורש, אתה... נאה דורש, נאה מקיים, לא? מי החליט? אני שואל אותך. מה אתה חושב? קודם כל, מה אתה חושב? מה אתה יודע? דבר שני, מה אכפת לך מי נאה דורש ומי נאה מקיים? בדבר הזה, אתה נאה דורש ונאה מקיים? אני לא. יפה. אני משתדל. מי שישמע. אז אני גם לא משתדל. אוקיי, עכשיו אתה באמת משתדל. אני עשית מניפולציה רגע בצד, בסדר? לא, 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 למה מניפולציה? למה הגעת למניפולציה? אני אגיד לך למה, אני חוזר להתחלת השיחה, בסדר? כן. שמישהו פוגע בך והוא עשה איזושהי פעולה מסוימת, כן? אז למעשה, אם אני לוקח את ההמשך של השיחה, אז אם אני מנסה להבין אותו מה הוא עשה לי, אוקיי? אני לא יכול להבין מה הוא עשה לי, כי אם אני רוצה להבין אותו... למה אני חושב שהוא עשה לי? כמה שאני חושב, ואם אני רוצה להבין אותו באמת למה הוא עושה לי את זה, אז אני הולך לסיפור של הנגלות, מה שאמרתי. גם הוא לא מבין למה הוא עושה את זה אפילו. נכון, אז יש פה איזה דו שיח של עיבודים, של חרשים או שאני לא יודע. זה איזשהו משהו שאתה לא יכול להבין אותו עד הסוף, אלא אם אני אהיה בהכל כמוך. אתה מדבר עליי עכשיו? כמו, אמרתי אם מישהו פגע בך, אתה מדבר עליי. אם אתה, אם מישהו אחר פגע בך, כדי להבין אם הוא בדיוק פגע בך, אתה צריך להבין אותו בהכל כמוהו, לא? לא. אתה מדבר עליי באופן אישי או אתה מדבר על השכן שלך? אני מדבר על המשחק. כשאתה מדבר על השכן שלך, לא, לא. כשאתה מדבר, אם עכשיו אתה תדבר לבן שלך, כן. אז תגיד לו, תקשיב, אתה יודע, כשהוא פגע בך, עד שלא תהיה הוא, אתה לא תדע למה הוא עשה. אני לא מעניין, אני חי לפי פרספקטיבה אחרת. גם אם אני לא מבין למה הוא עשה, גם אם אני חושב שהוא עשה, זה סיבה מספיק טובה להאשים אותו. גם אם הוא לא התכוון. אני חי לפי מערכת חוקים אחרת בכלל. אתה תדייק, אתה תבדוק, אתה בטוח שהוא התכוון לזה? אולי הוא לא התכוון לזה? אני, מה, אני מחויב, אני חושב שהוא עשה פשע, גם אם הוא צדיק, אני רוצה להאשים אותו. וגם מה שאני אומר לך עכשיו, גם זה לא מדויק עד הסוף. אם אני לא אהיה מסוגל לקחת צדיק, ולהרשיע אותו, ולהפליל אותו, ולגזור עליו עבודות שירות, ולהניש אותו, אני לא יכול לדבר איתך עכשיו. אני מסביר לך למה. למה? כי אני לוקח מציאות מושלמת, כן. מכריח את עצמי למצוא בחסרונות, ומתחיל לתקן אותה. זה אותו דבר הרי. וזה לא מה שאני עושה? אתה גם עושה. ולסתות אותו דבר. אבל אתה מודע לזה שהיא מושלמת. או אתה רק מודע לזה שיש לך חסרונות? לא, בלי להיות מודע לזה. יפה, אז אני מודע לזה שהיא גם מושלמת. אני מודע לתהליך המחשבתי שלי מהראשון בשרשרת עד הכעס,
עד הנקמה, עד העצבים, עד הפחד, עד מה שזה לא יהיה. זה יותר גרוע. אה? זה יותר גרוע. למה אתה גרוע? כי אתה מודע למה שאתה עושה. זה פשע באופן מודע? זה פשע באופן מודע? אה? זה פשע באופן מודע. מה שאני שעושה משהו, אז לא עושה את זה במודעות. מה כתוב בספר הזה, להיות אלוהים? ששקר בשוגג? חמור יותר משקר במזיד. כי אם אתה משקר במזיד, אתה לפחות יודע מה האמת. אתה לפחות לא יצא מפוקוס. למה חטא? לא, תחזור למה שקר בשוגג יותר חמור. תראה, אם אתה מחובר לשורש תמיד, אז אתה לא מסור, לא הסתבכת עם אלוהים. אתה כאילו לפני כל פעולה, יש לי אישור, יש אישור שם. קודם כל תדע מה האמת, עכשיו תעשה מה אתה רוצה. אבל אם אתה לא יודע מה האמת ואתה עושה, עכשיו אני עכשיו הסתבכת. עכשיו אתה באמת מאמין לשקר של עצמך. אני... מה? בסדר, אני מקשיב, אני לא... כאילו, תראה, לאיזה פינה שאני לא הולך... אני לא נגד אמונות. לאיזה פינה שאני לא הולך? נפלת לי עוד חיפה, תמתו אותי לאל שם היום כאילו. אני לא נגד אמונות. לא חיפה של דבר. בעיניך. אני לא נגד אמונות, אני לא נגד הגדרות, לא נגד סובייקטיביות, לא נגד בכלל, אני אפילו בעד. אני בסובייקטיביות, אני בסובייקטיביות, לא, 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 אני מסביר לך את מערכת החוקים. תקשיב, אתה רוצה לנסוע ימינה? תהיה אובייקטיבי. אתה רוצה לנסוע שמאלה? תהיה סובייקטיבי. אתה רוצה, יש לך בעיה, אתה רוצה פתרון יחסי? לך לסובייקטיבי. אתה רוצה פתרון מוחלט? לך לאובייקטיבי. אתה רוצה להיות תלוי? לך לפירוש. אתה רוצה לא להיות תלוי? לך לעובדה. אתה רוצה זה? לך לאפשרי. אתה רוצה זה? לך, אני מנווט אותך. עכשיו, אנשים שלא תופסים את זה, אז הם מציירים אימג' בראש, שאני מלמד אותם, הם מלבישים את משאלת הלב שלהם על מה שאני מלמד. הם רוצים להגיע למצב שהם לא יחסו בכלל. ואז הם באים אליי, ואז הם אומרים, רגע, אם אני רוצה ללמוד לא לחוס בכלל, כמו שהיה לצן אחד, שאמר הוא לא רוצה לסבול בכלל, והוא רוצה להיפטר מהאגו שלו. איך שטיפה דגדגת אותו באגו שלו, הוא ישר ברח. עכשיו, אני אגיד לי שהוא ברח להתבודד למדיטציות, ברח להוא שמפרגן לאגו שלו. אהבה, חמלה, הוא יודע שזה לא אמת, כי הוא הבין. אבל הוא פתאום ברח. תבין? ברח. אתה יודע מה אני מדבר? כן. כן. הוא כל כך חיפש את האמת, כל כך רצה להעלים את עצמו. ואמרתי לו, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, אתה לא תברח. איך שאמרתי לו את האמת, ישר תפס את הרגליים, נסע שמאלה, חתך, אמר לו, תלטף אותי, תלטף אותי, כואב לי הגב, אני אתן לי סוכריה. ככה אתה בא לקו, רק טיפה צוותו אותך ברגל, אתה כבר נכנעת, הלכת ליריב, מה קרה? זה הצביעות של אנשים, אתה מבין? בכל מקרה, בן אדם רוצה משהו מסוים, ואז הוא בא אליי, אז הוא מניח, תהפוך, תהפוך. בן אדם רוצה, אז מה? תמתין. בן אדם רוצה משהו מסוים. אה? אני יודע, בסדר, לא משנה, אחר כך זה. תראה, בן אדם רוצה משהו מסוים, ואז הוא בא אליי, ואז הוא... התשובה היא שלא או שכן? מה רצית? מה עשית ככה? כף נון? לא משנה, לא אמרת כלום. בוא נתקדם, תראה. בן אדם בא אליי, הוא רוצה ממני משהו מסוים, הוא רוצה לא לחוס בכלל. ואז שהוא בא אליי, הוא מזכיר לעצמו, למה אני נכנס לאליעד? כי אני לא רוצה לחוס בכלל. אוקיי. ואז הוא לוקח את מה שאני מלמד אותו, מחבר לעצמו בראש כאילו שאני מלמד אותו לא לחוס בכלל. ואז הוא רואה אותי כועס, אומר, רגע, אז למה הוא כועס? הרי אני באתי אליו כדי לא לחוס בכלל, אז למה הוא כועס? אבל זה לא האמת, תבין עוד פעם, הוא רוצה לא לחוס בכלל. הוא רוצה להיפטר מהאגו, מהכעס, מהנקמנות, מהשנאה, מהתאוות, לא יודע מה הוא רוצה להיפטר. אז הוא בא אליי, שאני מוכר לו משהו אחר בכלל לגמרי, אבל הוא, בגלל שהוא בולבל, אומר, טוב, טוב, רגע, אז למה אני הולך אליו? כי הוא מלמד אותי איך לא לחוס בכלל. לא, הוא מלמד... ואז בראש שהוא רואה אותי כועס, הוא אומר, רגע, אם הוא מלמד אותי לא לחוס בכלל, למה הוא כועס? למרות שאין פה שום שאלה, קודם כל... אני אמרתי שאתה מלמד אותי גם לחוס, לא רק לחוס. לא, למרות שיש פה עוד דבר. אני מלמד אותך, אם לא תרצה לכעוס, תעשה 1, 2, 3. אבל לא לימדתי אותך לא לכעוס, מבחינתי תכעס, מה רע בלכעוס?
זה מה שאני אומר, שלימדת אותי גם לכעוס, לא רק לכעוס. כן, אבל דבר נוסף. כי אם לכעוס זה רע, אז אני מנסה להיפטר מזה. אבל אם לכעוס זה חיסרון, ואני מנסה להיפטר מזה. אבל אם יש לי חיסרון, זה בסדר גמור, לא נורא שיש לי גם את החיסרון. אפילו מלכתחילה, לא רק בסדר גמור, אפילו מלכתחילה. כן, זאת אומרת, אם אני 99%, אם אני אחוז אחד סבל, ו-99% אי סבל, אז אם אני מנסה להיפטר מהאחוז הזה, אז זה, זה, אז אני אהיה בכל זאת שני. אני מלמד אותך ליצור סבל באופן מודע, אני באופן מודע מלמד אותך איך לקום הבוקר וליצור סבל ולהיות שלם עם זה. איך לקום הבוקר, נגיד היום אני רוצה לסבול, בוא נראה מה עושים. הבנה שלי, זה מה שאני אומר לך, הבנה שלי היום, שאם אני רוצה להיפטר מהסבל הזה, אז אני נהיה כמו לי 100% בתוך האחוז הזה, ואני לא רואה את ה-99% של הסבל. כן, אבל אני ממש... אבל אם אני רואה שזה חלק ממני האחוז הזה, אז... טוב, בוא תיתן סיכום. תשאל את השאלה הראשונה ותגיד לי מה אתה חושב שהבנת. זה נראה לי שזה התשובה. זאת אומרת שאם אתה... אתה חושב שמישהו פגע בך, אתה... אני. אתה חושב שמישהו פגע בך, ובא לך לענות לו... בשפה שלך קוראים לזה... הוא, אליעד, חושב שמישהו פגע לו. אליעד, אוקיי. בשפה חושב... שלי, אתה לא יודע מי אני חושב שאני, ומי אני חושב שפגע במי, ולמי אני דואג אוקיי, מיכל, ומי אוקיי. דואג אוקיי. למי. ואם אני חושב שמישהו פגע באליעד... שאליעד חושב שמישהו פגע בו, ואליעד מתנהג... ואני חושב שאליעד... ואני חושב שאליעד מתנהג ב... צורה נקמנית, נגיד. צורה... ילדותית נניח, אוקיי. אוקיי. אבל שילדותית זה סוג של אהבה רוחנית אם הוא נהיה... לא משנה מה, זה לא משנה מה שאני אקיד. לא משנה איזה שם אני אכניס לזה. אוקיי. זה גם בסדר. אתה לא יודע איזה זווית. לא, כאילו, אם זה לא היה... אם הייתי מוציא את זה, אז אתה היית חסר משהו. חסר? היה לך חיסרון, היה לך... כאילו, אם יש הכל... ואני מוציא לך גם את הדברים הזה, אתה פחות, לא יותר. כן, אני רוצה להגיד על משהו. רבי נחמן אמר פעם, שאנשים, אחת מהטעויות של אנשים, זה שהם חושבים שהצדיק צריך לזהות אותו לפי החיצוניות שלו. יש לו כובע, חליפה, הוא כנראה לא אוכל, הוא לא שותה, הוא לא מקלל, הוא רחמן, הוא נחמד לכולם, לא יודע, הוא מניאק לכולם, הוא אגואיסט, הוא לא יודע, יש להם את התיאוריות. רבי נחמן אמר, תראה, הצדיק, הוא כפי מה, הוא יכול להראות לך בכל צורה שהיא, ואין לזה שום קשר לצדיק בכלל. צדיק זה משהו אחר. בסוף, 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 עכשיו נתרכז טוב, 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 טוב. בסוף, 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 אם הגעת או לא הגעת, או אם השכן שלך הגיע או לא הגיע, זה נמדד רק בדבר אחד. האם הוא יודע מה הוא המחויב או לא יודע מה הוא המחויב? האם הוא יודע את המחויב או לא יודע את המחויב? עכשיו יש לי שאלה. רגע, מה זה נקרא יודע? זה שאלה אחרת. מה זה מחויב? שאלה אחרת. אבל מה שאני מנסה להביא לך זה מסר אחר, שבסוף יכול להיות שאתה תכעס כמו קודם, יכול להיות שאתה תכעס פחות מקודם, יכול להיות שאתה תכעס יותר מקודם. בסוף יכול להיות שאתה תהיה עצוב יותר, עצוב פחות או עצוב באותו מידה. זה לא קשור בכלל. זאת אומרת, זה לא קשור, אין איזה שום קשר. יכול להיות מישהו שהוא כל היום מדוכא, כל היום שמח, ואין איזה שום קשר להבין או לא להבין בכלל, אין איזה שום קשר. השאלה היא לא מה אתה מרגיש, גם כשאתה מודד את עצמך, זה לא, וואלה, אני עכשיו מרגיש משהו. לא משנה מה אתה מרגיש, השאלה מה אתה מרגיש ביחס למה שאתה מרגיש. השאלה היא מה אתה יודע על מה שאתה מרגיש, איך אתה חווה את מה שאתה מרגיש. וגם מה אתה חווה ביחס למה שאתה מרגיש, גם זה לא יודע, כי יש משהו שאני יודע. האם אתה יודע ש-X, אתה יודע את זה? אם אתה יודע את זה, לא משנה כבר מעבר לזה, ואם אתה לא יודע את זה, גם לא משנה מעבר לזה. יש משהו של ידיעה, יש משהו ספציפי שצריך לדעת אותו. יש איזה אמת, אובייקטיבית, כל שני שצריך לדעת אותה. אם אתה יודע אותה, אז סיימת. ואם אתה לא יודע אותה, אתה ממשיך את החיפוש. הבנתי, ובמקרה הזה, גם במקרה של... והמדד הוא לפי ידיעה, והידיעה בעיניי מתבטאת בשכל. איך אני יכול לדעת אם הוא יודע או לא יודע? לא לפי כמה הוא כועס. אם אני עכשיו רואה מישהו ברחוב שקורא לעצמו מורה רוחני, ואני רואה שמישהו יורק עליו והוא לא מגיב לו, רוב הסיכויים שאני חושב שהוא לא מורה רוחני, אבל מסיבה אחרת, כי הוא פועל בצורה לא הגיונית, אבל המדד שלי לדעת האם הוא הבין, לא הבין, זה לא נמדד לפי איך הוא מתנהג, זה לא נמדד לפי איך הוא מרגיש, וזה לא נמדד לפי כמה הוא חייך, לא נמדד, ידיעה היא עניין שכלי, ומבחינתי הדרך שלי לדעת כמה הוא הבין או לא, זה לפי צורת החשיבה שלו, לפי המבנה של החשיבה שלו,
לפי הסדר של המשפטים שלו, לפי הדיוק של המילים שלו, זה ה... לפי התפיסה, כי מתוך זה אני יכול לשער האם הוא יודע או לא יודע, כי כדי לדעת, אתה צריך לעשות את המסלול השכלי רגשי. אבל לפי מה הוא חי, אז מה אם הוא מחייך? מה זה אומר שהוא מחייך? מה זה אומר שהוא מחייך? או מה זה אומר שהוא בוגד? וההפך, ומה עם ההפך? ההפך של מה? ואם אתה כועס, אז מה אם אתה מתרגז, אז מה אם אתה כועס, אז זה אומר שאני, נניח אתה תוקף אותי, אז זה אומר שאני לא צריך לבוא להרצאה לשמוע? לא, זה לא אומר כלום בכלל. ואם אני רב איתך ואתה אומר לי מה נפק, אתה רואה לי את... אתה מבחינתך. לא, אני מדבר בשיא הרצינות עכשיו. אני מדבר בשיא הרצינות עכשיו. אז זה חלק מה, נכון? אתה מבחינתך בכל מקרה צריך לבוא להרצאה לפי שיקול אחר. מה השיקול שצריך לעמוד בראש מעניך? אותי לא מעניין מה זה, אותי מעניין שאני רוצה ללמוד. עכשיו אתה הלכת למכולת, רצית לקנות חלב. המוכר במכולת לקח לך את החלב, אמר לך, בן זונה מניאק ושפך עליך את החלב. אוקיי. אז אתה בולך. כן. ואתה עדיין צמא, אתה עדיין רוצה חלב, לא? נכון. אז מה אתה עושה? לך לו אתה למכולת. מה, יש לך מכולת, זה נכון, אה? לך למכולת עוד פעם. נכון, אם יש לך מכולת אחרת, לך למכולת אחרת. לך למכולת, נכון. אם אין לי, אני אוכל את המכולת. לא, אין לך ברירה. אז אני מנסה לך. אם הוא אתה יכול לבקש ממנו, תסביר לי למה אתה שופך עליהם מים. זהו, אבל אין לך פה מה הברירה שלך, אתה צריך לדאוג לאינטרס שלך, לא לאינטרס, מה אכפת לך, לא, הוא פגע בי, אפילו לי שתו לי. בסדר, דאג לאינטרס שלך, מה האינטרס שלך? אתה רוצה לא לפחד? תדאג לעצמך, אתה חושב שאתה יכול לא לפחד לבד? בכל מקרה תלך למכולת. אוקיי, זאת אומרת שאם אני עכשיו רב איתך ואתה מעליב אותי, או שעשיתי משהו שפוגע בך כביכול, או שאני חושב שפוגע בך, ואתה תוקף אותי, או שאני חושב שאתה תוקף אותי, אני צריך לדאוג לאינטרס שלי, אתה יכול לתקוף אותי עד מחרתיים. איפה זה מתחיל ונגמר? במקום אחר, שאם אתה מחפש מישהו שילטף אותך, עשה לך שלום, אל תדאג, הכל טוב, אוהבים אותך, פוצי מוצי, זאת אומרת, רגע, אני ציפיתי שעשה לי פוצי מוצי, ועכשיו הוא קילל אותי. אוקיי, אני לא תפקידי לעשות פוצי מוצי, פוצי מוצי, לך לאיר, לך לאיר, שלם לזה, תעשה לך מסאז'. אני לא פוצי מוצי. אבל אם אתה דואג לעצמך, אתה אומר, אני יש לי בעיה עם עצמי, אני לא מבין את עצמי, הוא יכול להסביר לי את עצמי. אז אתה הולך להבין אותו, מה אכפת לך, מה אומר לך בכלל, מה זה מעניין? מה זה מעניין בכלל, מה הוא דיבר איתך, אתה נדאג לעצמך. עד מתי? עד מתי? עד שרצונך יתמלא, או שתחשוב שיש לך אלטרנטיבה יותר טובה. זאת אומרת, אם אני בא אליך עכשיו, נניח למפגשים, ואני נכנס למפגש שלך, אתה תוקף אותי. אני אומר, האינטרס שלי, אני רוצה להמשיך ללמוד. מה למפגש שלי? השאלה, מה חיפשת מלכתחילה? אם מלכתחילה, לא, כי זה תלוי, כי זה תלוי. נניח אני באתי חודש יום-יום למפגשים, וחודש יום-יום אני נכנס, אתה נכנס מכל פעם מחדש. אבל נגיד שאפילו לא למדת ממני שום דבר בחודש הזה. אוקיי. נקצין, אז מה? בעוד חודש, אתה חושב שהוא יכול ללמד אותך? כן, לך. אתה חושב שהוא לא יכול ללמד אותך? אל תלך. מה אכפת לך מה אמרך קודם? גם אם לא למדת ממנו כלום עד היום, אתה חושב שהוא יכול ללמד אותך? לך בשביל שהוא יכול ללמד אותך. גם אם לא למדת ממנו שום דבר, גם אם אתה חושב שהוא משוגע, נגיד שהוא משוגע, מניאק. גם משוגע וגם מניאק. מניאק תרתי משמע. אוקיי. אז מה, אתה חושב שהוא יכול ללמד אותך? לך. משהו, כחוט השערה, הוא יכול ללמד אותך לעצמך? לך. גם אם אתה חושב שהוא פסיכי, שהוא טועה, שהוא זה, אבל משהו יכול ללמד אותך? לך תלמד ממנו, מה אכפת לך מה היה קודם בכלל? למרות שאם אתה הולך ללמוד במישהו, והוא כועס עליך, אז רצוי מאוד שתנסה להסדיר איתו את העניינים. למה? כי אז זה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא ירצה לעזור לך להבין את עצמך יותר טוב. אוקיי. עכשיו, אם מישהו מחפש מישהו שילטף אותו, אני אחזור כבר, מישהו מחפש מישהו שילטף אותו, אז הוא אומר, רגע, הוא לא מלטף אותי. אבל זה אלה שמסירים אחריות מעצמם, ואז הם מחפשים אבא, או אמא, או סבתא או דודה, במקום להיות אמא של עצמם, הוא צריך שאני אהיה אמא שלו, אז הוא אומר, למה הוא לא הביא לי סוכריה? אתה מבין? אבל אני רוצה להפוך אותו להיות גבר, להפוך אותו להיות בן אדם. לא שנמושה, זה נתפס כגבר. בשפה שלנו, בדימוי שלנו, קוראים לזה להיות גבר. אוקיי? בשפה שלנו, גבר נתפס כחזק, ולכן אמרתי להיות גבר במובן של להיות חזק, אם הוא חלש. להיות גבר במובן של להיות חזק. כי גבר נתפס כחזק. אני לא אומר להיות חזק, אז אני אומר, זאת האמת.
אמרתי לך משהו שהוא שקר, מה האמת? זאת האמת הזמן, גם אם זה שוטף אותך, גם אם זה זמן. ומה שאתה צריך לקחת לעצמך מהסיפור, okay. זה שכל ההבנות שלך על אין שכל, תזכור שהן מהסבל שלך. ועדיין את פרספקטיבה של אין שכל. כל מה שאתה יודע על אין שכל, זה מהסכל שלך. כרגע. Okay. ואם תזכה פעם אחת להגיע לאין שכל, או שאין שכל זה גם שורש השכל הוא אין שכל. זאת אומרת, אם פעם אחת תיכנס לשורש השכל של עצמך... השורש של מה? אין שכל ושורש השכל זה אותו אחד. אוקיי. השורש של השכל זה אין שכל, זה האחד, האין הבדל. אוקיי. הוא השורש של ההבדל. שכל זה הבדל, השורש של ההבדל זה האין הבדל. אם פעם אחת תצליח להיות באמת באין שכל הזה, אז אתה תגלה משהו חדש על השכל ועל האין שכל. זה מגלים את זה בפעם אחת או במשלבים? כן, בפעם אחת. בפעם אחת. זה הכל או כלום. יש באתר ערך שנקרא הכל בבת אחת. זה או הכל או כלום. אבל אתה עושה המון הכנות כדי שפעם אחת, אתה יודע, פעם אחת לחוות העניין. אתה צריך בין 400 בשביל לשמוע את כל התאר. לא, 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 אתה צריך להיות יותר רציני בסך הכל. אה, טוב, בסדר. טוב, הבנתי.